חלק ממה שקורה בהפצצות האלה זה שהכלובים נהרסים, חלק מהחיות נפצעות, חלק מהחיות נהרגות, חלק מהחיות בורחות, מתחילות להסתובב ברחבי בר. בנוסף לכל המהומה גם מסתובבים פה כל מיני, מסתובבות עם כל מיני חיות בר בחיפה. הגרמנים נכנסים ומשתלטים על העיר. יש חיה היום? תרזה נולדה אחר כך, אני אדבר עליה. שנייה אחת. זהו הבית. זאת אומרת, פה זהו הבית. הכניסה הראשית של גן החיות, כשרואים אותה רוכבת שם על האופניים, נמצא שם בהמשך. פשוט הורידו אותנו במקום של חניית האוטובוסים, ולכן עשינו כאן את כל הדרך. אז קודם כל, זאת נקודה מאוד חשובה בשבילי שתדעו איפה אתם בכלל. Thank you.